אהלן, אהלן ג'מאה. איזה אישה ותינוק, המתינו לרופא שיבוא לבדוק את התינוק. הרופא בא, בודק את התינוק, אף, אוזן, גרון, לב, ריאות, כבד, אללה. בודק אותו, מסתכל, אומר, משהו לא בסדר עם הילד. הוא מסתכל על האישה ואומר לה, ממה הוא ניזון? מבקבוק חלב או מחלב אם? היא אומרת לו, מחלב אם. אומר לה, תתפשטי בבקשה. היא מורידה את החולצה, תופס לה את החזה, בודק את הפטמות, ממשש, מרים, עושה ככה, עושה ככה. בצורה ממש מקצועית, באמת. מתלבשי בבקשה, מסתכל עליה, אומר לה, תשמעי, לא פלא שהתינוק סובל מתת תזונה, אין לך בכלל חלב. היא מסתכלת עליו, אומרת לו, כן. אבל אני לא האמא, אני הסבתא. ואני מאוד שמחה שבאתי לפה. שיהיה רק בשמחות לכל הסבתות שלנו. יאללה, ביי.